אבא, למה נשמע? תדבר, תדבר. תדבר. תדבר, תדבר. תדבר, הנה, עמו. נכדים שלך פה. תדבר. אבא. תדבר, תדבר. נכדים שלך פה. תדבר. תדבר. תדבר? תדבר. תדבר, תדבר. כן? בגלל שזה פתוח. דניאל, תדבר. מה? תדבר. היום. דניאל. ענאל, ענאל, ענאל. אנחנו נהנים. ענאל. ומי שלא יודע, אנחנו עושים כיף. כן. מאמה, יש לך נקיות? קטון. מאמה, את יכולה להביא נקניקיות? לא בדלת, במקרר, יש מי מחסונה. עם ארטונה? כן, אני רוצה לדעת. מי רוצה את זה? לא, אני רוצה להביא לי נקניקיות. מה הבאת? גננות? אני רוצה את זה. נקניקיות. יאללה, נשים נקניקיות. יש עוד איזה צלחת? תביא לי זו עגבנייה קטנה. רגע, אני אביא צלחת. מה, את אוהבת לגונה? צריך עוד עגבניות לשים. תביא לה את זה. עוד עגבניות. תביא את העגבניות עם בצל. תביא עגבניות עם בצל. אני אביא. נתונה, את אוהבת, מה יש לך? בצל לא חתכתי. תביא 4 עגבניות עם בצל תחתוך. וואי, איך אני מתבצעת. את לא רוצה? יש לך עוד שיפודים כאלה, אבנר? יש שיפודים, כן. אז תביא, או, תודה לך. מה את אוכלת זהבה? אוקיי, זה אסור, אני מתה על זה. בואי נמצא אותה בצד. מה את אומרת? תראי בצד. צריך בצל למנגל. גמרי. פולידור נעשה זה. תראי לדוד שלמה. פולידור. נעשה חפצי. תביא לי זה. איך רוצה חומוס עם מצה? נקניק. כן נקניק, נגמר. לא נקניקים. אז מה את רוצה לאכול? כן, למה? אתה לא תצליח לקחת תמונות אוכלת, לא בא לי. כן?